השר שלמה קרעי, שוב שלום, אתה מסתובב לא מעט בדרום בין תושבים. אני רואה גם התבטאויות שלך על כך שהעם שלנו כל כך חזק, שאולי אפילו לא ידענו כמה הוא חזק. העם שלנו חזק מאוד, הרבה יותר לפעמים מהדיבורים והניסיונות הרכילות באולפנים שאנחנו שומעים. יש לנו מאות אלפי לוחמים שעומדים על ניצבים בחזית, מחכים ליום פקודה. אנחנו מחזקים אותם, אנחנו רואים את החוסן האזרחי, את האזרחים שמחפשים, ניצבים בצמתים, מחלקים בקבוקי מים, מחלקים דגלים. אתה רואה ממש את הלב השבור שהתאחד בעת צרה, ואנחנו מחזקים את הלוחמים שלנו. ההפטרה שנקרא בשבת, כי תעבור במים איתך אני, ובנהרות לא ישטפוך, כי תלך במואש לא תיקווה ולהבה לא תבער בך. אנחנו מאחלים להם את העוז ואת הניצחון. שניים יניסו רבבה, צריך לחסל את האויב הזה, האויב שקם עלינו להשמיד אותנו. זה כבר לא לוחמי, אף אחד לא קורא להם לוחמי חופש גם בעולם. אתה רואה את המאמצים שראש הממשלה נתניהו עשה גם במלחמת התודעה הבינלאומית, ואתה שומע את נשיא ארצות הברית שבעקבות זה אומר את הנאום, נאם את הנאום שלו, אתה שומע את מנהיגי העולם. בלינקן שנחת ממש לפני זמן קצר כאן. אז בעזרת השם אנחנו מנצחים, גם באוויר, בים, ביבשה, בתודעה הבינלאומית. יש כאן אויב, תתי אדם, שמאז זוועות הנאצים אנחנו לא זוכרים זוועות כאלה, ובעזרת השם... היית מאלה שקראו לאחדות הזאת, לחירום, כן. וגם לחצתם בעניין הזה. צעד אחד אפשר לומר, הגדול הושג, לא כולם מחוברים בעניין הזה, אבל בוא נאמר מי שקשור לנושא ביטחוני, בוודאי מחובר מהמפלגות השונות. כן, תשמע, חשוב לומר, זה לא שעכשיו המתודולוגיה של הלחימה תשתנה כי נכנסו עוד כמה חברים לקבינט, לא. הקבינט מנוהל על ידי ראש הממשלה, על ידי שר הביטחון, חברי קבינט שאנחנו רואים תוך 48 שעות גויסו מאות אלפי חיילי מילואים, ניצבים כבר, אנחנו דואגים, מטפלים לרוחב החזית. אגב, במשרד התקשורת, כל שטח כינוס, אנחנו מגבירים את העוצמה, מגבירים את היכולת לשדר מבחינת סלולר ותעבורה, כי זה רוב, ככה החיילים עושים את רוב הקשר שלהם עם המשפחות וכו'. וזה לא זאת הבעיה שפתרנו עם ממשלת החירום. מה שעשינו עם ממשלת החירום זה אמירה גם ללוחמים שלנו, גם לעם שלנו ששבור היום, גם לעולם, שיש כאן ממשלה מאוחדת, שיש כאן עם מאוחד שיוצא להילחם על הארץ שלו ולהשמיד את תתי האדם שפגעו בו ורצחו. הזכרת תקשורת, פשוט מזה אני נזכר, הסיפור של אל ג'זירה עם ההסתה. כן, אני על זה מרגע תחילת המלחמה, זה נמצא, היה אתמול בדיון בקבינט, אני העברתי תקנות לשעת חירום שכתבתי כדי שיאפשרו לי לעשות את מה שנדרש לכאלו שפוגעים בשידורים שלהם בביטחון המדינה. מה אפשר לעשות? אפשר הכל, אפשר לסגור להם את השידור כאן, אפשר להחרים את התקנות, לסגור, להחרים ציוד, יש המון... זה משהו שנמצא, אפשר לומר, על הפרק, ואנחנו הולכים אליו. על הפרק, אני מקווה שזה יסתיים היום, ביקשו עוד כמה, עד היום, יש כאלו שיש להם אולי... על הבירוקרטיה וה... הסתייגויות, אני לא... זה, אני מקווה שזה ייגמר היום. כן, בעזרת השם, כן. לא, צריך להגיד, יש פה כתבים של ג'זירה ממש בשטחי כינוס שלנו. בשטחי כינוס. שופר של חמאס. הם השופר של חמאס, של הג'יהאד האיסלאמי. הם התעמולה שמנסים להציג איזה כביכול, איזה אנושיים הם. כמו, אגב, כמו ממש למדו מהנאצים בדיוק מה עושים. מצד אחד משמידים באופן לא אנושי, קורטים ראשים, מצד שני מראים איזה מקרה כביכול שהם פעלו בצורה הומניטרית, זה בדיוק הדרך של האויב שלנו לנסות. אבל השר קרעי, אנחנו לא עובדים לאט מדי, אנחנו חמישה ימים בתוך המלחמה, הם לא היו צריכים להיות... שישה ימים, לא כבר? היום שישי, היום. אני מסכים, אין לי אלא להסכים איתך, אנחנו מחכים, אני כתבתי את התקנות האלו כבר לפני שלושה ימים, העברתי אותם, זה דורש אישור, תקנות לשעת חירום, לא כל אחד, אנחנו לא שכל... אבל שזה אומר מה? ברור שהכתבים האלה לא יהיו בשביל תקינוס, מה, הם מגורשים מכאן, הערוץ יסגרו לו את הקליטה? אפשר לסגור את הערוץ, לסגור את האתר, לסגור את השידורים, להחרים ציוד, אפשר לעשות הרבה דברים ברגע שהתקנות האלו יאושרו, אני ממתין לאישור. אין ספק שגם זה משנה משחק. בהרבה דברים בגזירה העולמית. 2006, עיתונאי כזה, שהוא לא היה מאל-ג'זירה, אמיר מחול, היה המרגל הכי בכיר של חיזבאללה במדינת ישראל, והוא דקר ב-GPS נקודות להטיל... אפרופו דקר, היה גם אחד שהיה עם וסט של עיתונות, עם פרס, ודקר לוחם, גם את זה ראינו בעבר. זאת אומרת, לא צריכים להיות ליד לוחמים בכלל
בוודאי כתבים זרים כאלה ואחרים. אין ספק. בוא, אנחנו ב... הקבינט, יש לו הממשלה, ראש הממשלה והקבינט עושים המון דברים במקביל. גם הדבר הזה שזו מלחמת תודעה, שזה לא רק מלחמת תודעה, גם סיוע לאויב בשעת מלחמה, אני... זה נמצא בסדר העדיפויות, זה נדון אתמול בלילה בקבינט. משרד התקשורת עובד עם הסייבר כאן במלחמה? אני אתן לך דוגמה, כי אני, לי יש כלי תקשורת 04-04, אנחנו מותקפים ברמות, אתמול אלינו הבטחות למערכות שלנו, אבל גם אפילו בוואטסאפ של האתר שלי, אלפי הודעות ממדינות אויב, ובתחפושת, כל פעם כאילו מחזקים את ישראל ומנסים לדוג אותנו. אנחנו רואים דבר כזה שהעברנו למערך הסייבר, אבל זה תחום התקשורת גם. יש חדר מצב למשרד התקשורת בתוך מערך הסייבר. חברות התקשורת הגדולות מנותרות שם באופן קבוע, ואנחנו מטפלים, חוסמים המון התקפות ומטפלים. אם יש משהו נקודתי, תעביר ואנחנו, ואני אעביר לטיפול. השר קרעי, יש עניין בפייסבוק שהגיעו כבר לכמה, הגיעו לא מעט תלונות על הסיפור הזה, הם מפרסמים אירועים מיום שבת הנורא הזה, תמונות משם, בקידום ממומן, ממוקד למדינת ישראל, כנראה כדי לפגוע ברוח שלנו, מדווחים עליהם, ופייסבוק לא מגדיר את זה כמעשה טרור ולא מוחק את הפוסטים האלה. ההפך, הוא מוחק פוסטים וזה שלנו. וזה באלפים. כן. יש איך להתנהל מול פייסבוק בעניין הזה? אני לא יודעת, אולי גם מרשות אחרות. יש כמה נושאים נוספים, כולל זה שאני לא רוצה לפתוח אותם, כי הם גם נידונים. לא כל דבר יש לו רק חסרונות, יש דברים שיש להם גם תועלות. גם החסימה של רשתות חברתיות מרצועת עזה, גם הנושא של התקשורת. יש דברים... דברים שלא נגענו בהם עד היום, נכון? לא נגעו ב... לא בכדי. אנחנו בודקים, בוא נגיד שזה גם נמצא בדיונים, ו... באמת מנסים לעשות את הכי טוב כדי לפגוע באויב, ומצד שני לתת לנו הערך מוסף הכי גבוה שאפשר במלחמה הזו. כשהדברים יתאפשרו וכשיהיו אישורים נדרשים... ראית את ההצהרות של ביידן, שכל יום, אגב, כל יום חלק מהלוז שלו עולה ומדבר על ישראל ועל החיזוק כאן, גם דבר שלא ראינו כעוצמתו מעולם. לגמרי, אני חושב שראינו כאן נשיא שבעת צרה התייצב כמו ידיד אמיתי של מדינת ישראל, שתי משחטות ענק הגדולות בעולם בדרכן לישראל לסייע לנו במלחמה. אני חושב שאנחנו רואים כאן גם את היכולות של ראש הממשלה שלנו, שישב והעביר את המידע הדרוש והצליח לעורר את הרגשות של מנהיגי העולם, כולל של הנשיא ביידן, שמיד התייצב לבקשת ראש הממשלה, וכשהבין ממה מדובר, שמדובר בתתי אדם, שהבין את הזוועות שהם חוללו כאן, אף אחד לא רוצה להשאיר אויב כזה שיכול להמשיך ולרצח ולפגע. ובהחלט, אנחנו מעריכים את התמיכה, אבל בסוף בסוף עם ישראל כאן, הלב השבור התאחד, העם התאחד, מאות אלפי לוחמים שלנו שנמצאים בקו, אותם אנחנו צריכים לחזק, ואותם אנחנו צריכים לברך ולעשות את הכל כדי שהאויב החמאסי הזה יושמד מעל פני האדם. בעזרת השם, השר שלמה קרעי, תודה לך, נשחרר אותך, כי אתה צריך עוד לרוץ לתושבים. תודה. הפעילות החשובה, ואולי מהבשורה הזאת של אל ג'זירה, אולי יסגר הסיפור הזה. תודה רבה, שיהיו בשורות טובות.